באמת. מה? בכל זאת תיקח את העיתון. על זה נאמר, גבירותיי ורבותיי, אנחנו טסים עכשיו מהשב ויששכר. אם תסתכלו מהחלון הימני, תוכלו לראות את אמנון טיטינסקי בוכה כמו ילדה קטנה. תודה ששכחתם מספיק כוכבה. למה להדליק סתם? למה לא עושים דחליל? איזה גירלנדה, איזה כתובת אש, חניית נכים. מה אתה אומר לי שאתה